עד גיל 20 אני מספיקה לעשות עוד המון דברים. טוב, אז זאת התוכנית. שימו לב. קודם כל, אני הולכת לכתוב סיפורים על קרביות נשית. לפנים! יש סמינר גרעין בעוד כמה ימים. גלידה, בחורים, חוף. טוב, שימו לב, עוברת לתוכנית ב'. ירדתי מהסיפורים, אף אחד לא קורא היום ספרים. אני הולכת לכתוב שירים. שירים אנשים שומעים. שירים על נשיות לוחמת. אני רוצה מבין כל האנשים לראות אחד, והוא מגדוד 50, אני רוצה רק אותו, לנסוע יחד באוטו לחוף הים. נראה לי שאני אלך על הפורטה שלי. אני הולכת לעשות קומיקס על כל מה שקורה פה בצבא עם מחאה אישית וחברתית. כן, אבל יותר בא לי לצייר אותו. טוב, שינוי תוכנית. הכי מעניין זה לביים סרט על מה שקורה בגבול מצרים. נראה לי. היי, מחמוד, מה העניינים? השארת לנו כמה קופסאות שימורים, אני מקווה. ומה, לא רוקנת את כל הטייסון, נכון? מעולה. טוב, איפה היינו? כן, חשוב מאוד שהעולם ידע שבחורות פייטריות יכולות להשיג כל מטרה שהן רוצות, ויש להם בראש הרבה עניינים חשובים ומעניינים.